היי בנוטוש, ואיזה כיף שחזרתם לצפות בי. אם עדיין לא ראיתם את הפרצוף הזה בעבר, זה אומר שאתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אז זה הזמן ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, לעקוב אחרי בכל השתי החברתיות, סנאפצ'אט, אינסטגרם, פייסבוק, מיוזיקלי, בכולם, ובואו נעבור לסרטון. אז קיבלתי את האייפון 7 פלוס! וופ וופ! טוב, וואו, כמה חיכיתי לדבר הזה, אתם לא מבינים. בחרתי לקחת את הפלוס נטו בגלל המצלמות, אבל אנחנו כבר נדבר על זה באייפון. אז קניתי את ה-128 ג'יגה, מ-16 ל-128 זה הבדל עצום, וואו, לא יכולתי לנשום איתו. אז בעצם בואו נראה לכם מה יש בתוכו. זאתי בעצם הקופסה, מהממת קופסה באמת מושלמת. הדבר ראשון שכשפותחים את הקופסה יש פה את כל הניירות של הטלפון שבמדבקות של האייפון שם, וכל השטויות האלה. כשמורידים אותם בדרך כלל בא פה האייפון, אבל הוא כבר בחוץ. אז יש פה את הבית שלו, את האוזניות. עכשיו, משהו לגבי האוזניות. היה היסטריה לגבי האוזניות, כי חשבו שאפל לא מציעים פתרון לזה שאין חור לאוזניות של האייפון. אז עכשיו האוזניות הן בעצם אותן אוזניות, הן לא אלחוטיות, והן פשוט באות במקום מתאים של חור עם המתאים למקום של המתן. ואם בכל זאת אנחנו רוצים לחבר אוזניות ביט שיש לנו, או כל מיני אוזניות רגילות, אז מאחורה של הקופסה בא הדבר הקטנצ'יק הזה, שהוא בעצם, זה מתחבר לטלפון, ואז פה אתה מחבר את האוזניות הרגילות שלך. אז כן, אפל מציעים פתרון, וסתם היה רעש וצלצולים לגבי הדבר הזה. בגלל שהאייפון שלי ורוד, אז לקחתי מגן ורוד עם נצנצים, מושלם מושלם, כאילו לא מפסיקים להחמיא לי על המגן, באמת. אז גם התאמתי את הרקע שלי לזה, ויש לי גם רקע ורוד. אז בלי יותר מדי חפירות, בואו נעבור למה שיש בתוכו. טוב, אז זה הדף הראשון שרואים כשפותחים את הטלפון שלי. עכשיו, אני לא חושבת שאני צריכה לעבור עליו, נעבור כאילו רק על המצלמה, כי זה הסיבה גם שקניתי את הפלוס. אבל בעיקרון, אם אתם רוצים לראות, אז פשוט תעצרו את הסרטון ותראו איך הן מסודרות. אז לגבי המצלמה. המצלמה שלי היא בעצם, העיקר שלה היא הזום, הגדולה יותר, הקטנה יותר היא של הזום, והגדולה יותר היא פשוט לשפר את האיכות של הצילום. אז ככה זה בעצם מצטלם, ואם אני רוצה לראות נגיד את המחשב, או לעשות זום למחשב, זה כאילו באמת באיכות מטורפת. זה מגיע לכפול 10, וזה פשוט מלא, זה מלא, זה מלא, זה מלא. אז זה מה שרציתי להראות לכם לגבי המצלמה. בדף השני בעצם יש לי את הדברים שאני הורדתי ועוד קצת מאפליקציות שעובדות עם הטלפון. פייסטיים, מחשבון, ואז יש לי תיקייה שנקראת תוספות. עכשיו בתוספות יש לי כל מיני דברים פחות שימושיים שבאים עם הטלפון. אם זה תזכורת קולית, טיפים, מצפן, מצאת האייפון, מצא חברים, אנשי קשר ואייטונס. האפליקציות החשושות שבאות עם הטלפון זה iMovie, שזה בעצם עריכת סרטים, אבל בטלפון יש אותה גם במחשב. ואז יש לי עוד תקיעה של עוד דברים שאפילו לא נכנסתי אליהם, שגם באים עם הטלפון. ואז יש את האפליקציית ג'ארג'מנט. אז האפליקציה הזאת זה בעצם אפליקציה שאני יכולה ביחד איתה להקליט שיר כלשהו שאני רוצה, אם זה שיר מסוים באנגלית, כאילו כל השירים שלא באים עם הטלפון, ולהגדיר אותו כצלצול. פייסבוק, פשוט פייסבוק, אני לא מרבה להשתמש בפייסבוק, אני לא חושבת שכבר אנשים משתמשים בפייסבוק. אני כל הזמן מפרסמת שם סרטונים חדשים שעולים וכל מיני דברים כאלה, לא משהו מעניין. ואז יש את ספארי, שספארי זה בעצם הגוגל, רק של אייפון. אז זה בעצם גוגל. יוטיוב, שאני נמצאת באפליקציה הזאת, היא די הרבה, אפשר לומר, כאילו באמת, הרבה אני נמצאת באפליקציה הזאת, ולא רק בגלל שאני יוטיוברית, אני אוהבת גם לראות סרטים ביוטיוב. סטודיו. עכשיו סטודיו זה אפליקציה שבמיוחד מיועדת ליוטיוברים, שמקלים עליהם לעבוד על הסרטונים שלהם, אם הם רוצים לענות לאנשים אחרים בתגובות,
בעצם מרכז שליטה על כל הערוץ שלי, אני אקרא לזה ככה. אפשר לענות פה לתגובות, לשנות תיבת מידע, לשחרר את הסרטון אם הוא היה בפרייבט. אז אם אתם יוטיוברים, אני ממליצה עליה בחום. Free Music, שזה אפליקציה בעצם, זה אפליקציה של מוזיקה. עכשיו, מה שטוב באפליקציה הזאת זה כשאתה משמיע שיר, ואז יוצא ממנו נגיד השיר הזה. אז השיר ממשיך ממשיכים לשמוע את השיר, ואז אני יכולה לדפדף באינסטגרם ולשמוע שירים תוך כדי. שזם, שזה בעצם אפליקציה של חיפוש שירים, משמיעים, פתאום אתם שומעים שיר באוטו ורוצים לדעת איך קוראים לו, לזה נועד שזם, אני חושבת שרוב האנשים מכירים. מוביט זה בעצם אפליקציה שלא יצא לי להשתמש בה הרבה, אבל היא מאוד מאוד נוחה. אתה כותב לו לאיזה תחנה אתה רוצה להגיע, וזה אומר לך איזה תחנות אתה הולך לקחת, כאילו צריך לקחת, תוך כמה זמן הם באים. קיצור, אפליקציה במיוחד לאוטובוסים. ברשקה, שזה אחת החנויות הכי אהובות עליי ever, אז יש לי את האפליקציה שלה. והכי כיף ונגיש באפליקציה הזאת, זה שבעצם נגיד אהבתי פה משהו, איזושהי חולצה, ואני רוצה לדעת אם היא הגיעה לארץ ובאיזה חנויות יש אותה, כדי שאני לא אשא סתם. יש פה את הכפתור הזה בצד שנקרא Info, ויש פה In Store Available, שזה כאילו פנוי בחנויות. אני בוחרת את המידות שאני בדרך כלל לוקחת את הבגדים שלי, שזה אקסטרה סמול וסמול. אז הוא אומר לי באיזה חנויות יש את זה ובאיזה מידה. AWB Makeup זה בעצם האפליקציה של אשלי וקסמן בקשי. מי שלא מכיר אותה זה יוטיוברית ישראלית מאוד מאוד גדולה, והיא הוציאה אפליקציה. היא בעצם מעלה פה כל מיני תמונות שהיא מעלה לאינסטגרם נגיד, דברים שהיא מעלה רק לאפליקציה, כל מיני סקרים, הודעות על סרטונים. כאילו מי שאוהב אותה ממש ממש צריך את האפליקציה הזאת, ויש פה כל מיני צ'אטים שהבקשיות מדברות שם. האפליקציה הבאה היא מסנג'ר, שפייסבוק הרגע מכריחים אותנו להוריד. אחריה יש לי את אפליקציית מיוזיקלי, שמיוזיקלי זה בעצם אפליקציית ליפסינג. זה הפרופיל שלי למעוניינים, העליתי היום. זה נגיד אחד, זה בעצם אפליקציה שמשמיעה לך שיר, ואז אתה עושה לה ליפסינג ותנועות. קיצור, אני ממש אשמח אם תעקבו אחריי. זה שם המשתמש שלי, אז כן, אבל הכל רשום תמיד למטה. אחרי זה יש לי שלושה משחקים, אין לי כל כך הרבה משחקים בטלפון. אז יש לי פיאנו, שזה בעצם סתם משחק כזה שמשמיע לך שיר ואתה צריך לעקוב אחרי המנגינה. אחרי זה יש לי איירוניקס, שזה בעצם אפליקציה ששיחקנו כל כיתה א', והנחשים האלה משחקים לא מעניינים. בדף הבא יש לי בעצם את כל האפליקציות שאני עורכת איתם את התמונות שלי. אז האפליקציה הראשונה שיש לי זה Lightroom, זה בעצם גם אפליקציה של עיצוב תמונות. אני בעצם בוחרת מהקמרה שלי תמונה כלשהי ופשוט מתחילה לעצב אותה. יש פה כל מיני black and white, יש פה לשחק עם הטמפרטורה, כל מיני. אני ממש אוהבת את האפליקציה הזאת, אבל האפליקציה שאני משתמשת בה הכי הרבה קוראים לה VSTOCAM או VASCOCAM, איך שלא תקראו לזה. זה האפליקציה שאני תמיד עורכת בה את התמונות שלי, גם את התמונה האחרונה. יש פה נגיד תמונה, אני פשוט בוחרת את אחד מהעיצובים ואז משחקת איתו, משחקת עם ההגדרות של התמונה. יש פה אפשרות של חנויות, של חנות, וזה בעצם לקנות עיצובים בכסף, כסף אמיתי. קניתי חלק מהעיצובים ובגלל זה אתם לא תקבלו את העיצובים שלי יש, אז זה מאוד מאוד חשוב לי לומר את זה. האפליקציה הבאה היא פשוט בומרנג, שאני חושבת שכולנו מכירים את האפליקציה הזאת. זה בעצם אפליקציה שעושה את זה. אינסטטרק זה בעצם אינסטפולו, כי יש לי אינסטפולו. זה בעצם מנהל לך את החשבון אינסטגרם, כמה אנשים חסמת. פרפקט 365 זה בעצם אפליקציה שמתקנת לך כל מיני פיגמנטציות שאתה תרצה להסתיר, שיצאו לך בתמונה. אפליקציה ממש ממש מגניבה, יוצא לי להשתמש בה די הרבה. Airbrush זה בעצם אפליקציה שאם יש לי רקע לבן ואני רוצה לצבע אותו ולהפוך אותו לעוד יותר לבן, להלבין אותו, ואז התמונה נראית יותר מקצועית ויותר קלה לעריכה גם. נעבור לשורה התחתונה שיש לי בטלפון.
שזה בעצם האפליקציות שאני משתמשת בהן הכי, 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 הכי הרבה. יש לי פה מוזיקה, יש לי מלא מוזיקה שהורדתי מהמחשב לטלפון, מוזיקה די הרבה. סנאפצ'אט, יואו, איך אני אוהבת את הסנאפצ'אט. היי סנאפצ'אט. אני לא חושבת שאני צריכה להסביר על סנאפצ'אט יותר מדי. אני יכולה על סנאפצ'אט, באמת. אם אתם רוצים לעקוב אחריי, זה השם משתמש שלי, קים ברקת מחובה. וואטסאפ, שזה פרטי מדי, אני חושבת, אז אני לא אכנס כי כולנו גם מכירים וואטסאפ. ואז יש לי אינסטגרם. יואו, איך אני אוהבת אינסטגרם. באמת, כאילו, אינסטגרם בשבילי זה... תופס מקום די גדול בחיים. אז זה בעצם הפרופיל שלי באינסטגרם, אם זה מאוד מעניין אתכם, אני מאוד משקיעה על הפרופיל שלי באינסטגרם. אז זה הפרופיל שלי באינסטגרם, אתם יותר ממוזמנים לעקוב, אז קים הקף תחתון ברקת, אז אל תשכחו להוסיף אותי ברגע שהסרטון הזה נגמר. אז אם אהבתם את הסרטון הזה, אל תשכחו לתת לו לייק, תספרו לי אם באמת זה עניין אתכם, ואם אתם קונים אייפון 7, אז תתחדשו. ביי!